קצת ידע כללי. היום נלמד על היבשות הקיימות בכדור הארץ. יש 7 יבשות. גדולות וקטנות. הם אסיה, אפריקה, צפון אמריקה, דרום אמריקה, אנטארקטיקה, אירופה ואוסטרליה. אסיה היא היבשת הכי גדולה והכי מאוכלסת, עם יותר מ-4 ביליון אנשים. היא מוקפת על ידי האוקיינוס הפסיפי, ההודי והארקטי. יש 48 מדינות באסיה. הרי ההימלאיה הם ההרים הגבוהים בעולם. מאות שפות מדוברות שם. רק באודו מדברים 30 שפות שונות. האטרקציות העיקריות באסיה הם החומה הסינית, טאג' מהל באודו, ומקדשי הים בבלי אינדונזיה. אפריקה עם 54 מדינות, היבשת השנייה בגודלה וגם מבחינת אוכלוסייה. מוקפת על ידי האוקיינוס ההודי והאטלנטי, הים התיכון והים האדום. המדינה הגדולה ביותר באפריקה היא אלג'יריה. הנהר הארוך ביותר בעולם הוא הנילוס באפריקה. המדבר הכי גדול, סהרה, בצפון אפריקה, הוא חם מאוד. האטרקציות העיקריות הן מפלי ויקטוריה בזמביה ומריציוס. צפון אמריקה, היבשה השלישית בגודלה ויש בה 23 מדינות, האוקיינוס הפסיפי, האטלנטי והארקטי, מקיפים אותה. למקסיקו יש את הכי הרבה תושבים כאן. בארצות הברית היא המדינה הכי עשירה. האטרקציות העיקריות הן מפלי הניאגרה בקנדה, ודיסנילנד בארצות הברית. דרום אמריקה, האוקיינוס האטלנטי והפסיפי מקיפים אותה, ויש בה 12 מדינות. הנהר עם כמות המים הגדולה ביותר הוא האמזון. המפל הכי גבוה הוא מפלי אנחל, המקום הכי יבש בכדור הארץ, מדבר אטאקאמה. ויער הגשם הגדול בעולם הוא האמזונס. אנטארקטיקה היא יבשה מכוסה קרח, מוקפת על ידי האוקיינוס הדרומי. זו היבשת הכי יבשה, עם הכי הרבה רוחות והכי פחות תושבים. אין אנשים קבועים שגרים שם. ניתן למצוא כאן פינגווינים יפהפיים. אירופה, היבשת השלישית בגודלה מבחינת תושבים, עם 50 מדינות. המדינה הגדולה ביותר בעולם היא רוסיה, והוותיקן היא הקטנה ביותר. אטרקציות עיקריות הם הביג בן באנגליה ומגדל אייפל בצרפת. אוסטרליה היא היבשה הקטנה ביותר. הערים העיקריות כאן הם סידני, מלבורן, בריסבן, דרווין וקנברה. החיות המוכרות כאן הן קנגרו וקואלה. האטרקציות העיקריות הן בית האופרה והאלפים האוסטרליים. תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם. ביי!